1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. מי שעומד מאחוריי ומצדדיי הוא העומד. 1, 2, 3. אלי, אתה יודע שאי אפשר להתחבות בחוץ? נו, אלי, איפה אתה? כבר חיפשתי אותך בכל המקומות. לא רוצה לשחק יותר. אלי? אלי, איפה אתה? נו, אלי? אלי? אחת, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. איזה כיף, לא ידעתי שבאתם לבקר אותי. לא באנו לבקר אותך, באנו להיות איתכם. צריך לבדוק את גדי, הוא לא יודע מה קרה. גדי? גדי? אתה יודע מה קרה? כן. אסתר, הוא יודע. לא, הוא לא יודע. שמישהו ידבר איתו. שלום, תלך לבדוק מה עם גדי. גדי, אתה יודע מה קרה? כן. אמא חולה מאוד. לא גדי, אמא לא חולה. הייתה תאונה לאלי. איזה תאונה? בהליקופטר. אלי פצוע? לא גדי, אלי מת. לא, אלי, אני רוצה את אלי. אלי. אמא, אני רוצה את אלי. היום קראתי בעיתון כתבה על פעולה צבאית, וקראתי שכל כוחותינו חזרו הביתה בשלום. אתה מכוחותינו, נכון? אני כל כך רוצה לספר לאמא ולאחיות שלנו שאתה חוזר בקרוב. אולי לא בקרוב קרוב, אבל תכף אחרי שהמשימה הסודית שלך תסתיים. יש! ידעתי.
יש! אלי חי! אלי, אתה יודע שכל פעם שאני נוסע הביתה באוטובוס, אני יושב קרוב לדלת, ליד החלון, מסתכל החוצה כל הנסיעה, אולי אני אראה אותך. בפעם האחרונה ראיתי קבוצה של חיילים, אז צעקתי לנהג, תעצור את האוטובוס, אני רוצה לרדת עכשיו! השתוללתי שיעצור, לא הייתה לו ברירה. רצתי החוצה וחיפשתי אותך בין החיילים. לא היה אכפת לי שיסתכלו עליי כאילו השתגעתי. אלי! אלי! חיילים! אתם מכירים את אלי? איזה אלי? אליעזר ישי, אח שלי. לא מכירים. אתה זוכר שהיינו סופרים מכוניות ביחד? אתה לימדת אותי. טוב, זה לא אותו דבר לספור מכוניות לבד, אבל... אוקיי, אתה מכוניות אדומות ואני מכוניות כחולות. נראה מי ינצח, בסדר? טוב, מתחילים. מכונית אדומה. 1-0 לך. עוד אדומה. לא רוצה לשחק יותר. אלי, אני מרגיש שאני מתבגר. שיש עליי אחריות. אני מרגיש שמסתכלים עליי בעיניים אחרות. אני מרגיש את זה בתוך הבטן. אמא מספרת לי דברים שהיא לא הייתה מספרת לי אף פעם. אני מרגיש שהיא סומכת עליי, שכולם סומכים עליי. אני אפילו שומע אותה אומרת לעדית, נילי ורותי שאני האח הגדול ושהן צריכות להקשיב לי. שאני האח הגדול. אתה אח של אלי? מה? הכרתי את אח שלך, הוא היה כמו אח בשבילי. אני רוצה שתעשה משהו מאוד חשוב בשבילי. טוב. אני רוצה שתשמור על אמא ועל האחיות שלך בזמן שאני לא פה, בסדר? אני רוצה שתדע שכל מה שתצטרך אני תמיד נמצא פה בשבילך. תהיה חזק. עידית, אנחנו הולכים לכמה ימים לדודה רחל. אבל למה? אני רוצה להישאר ליד אמא. אנחנו לא יכולים להישאר פה. עידית, אני צריך לספר לך סוד. אסור לגלות לאף אחד. אלי מת. תזכרי, אסור לגלות לאף אחד. אלי, כל יום מאז שנהרגת, רציתי להיות כמוך. רציתי לחוות את החוויות שחווית. רציתי להיות במקומות שהיית. לשמוע את כל השירים ששמעת. להרגיש מה שהרגשת, להיות כמוך. ממחר אני מתחיל לחיות את החוויות שלי. ממחר אהיה במקומות שאתה לא היית. אצור דברים שאתה לא תיצור. אני אשמע שירים שלא תשמע. ממחר אני אמשיך לחיות את החוויות לבד. אבל אני יודע שתמיד תלווה אותי. תמיד. ואני גם יודע שאתה גם תמשיך לשמור עליי. גם כחייל בן 19.